ביתר, מי הכי חתיך בביתר? התשואה. אפשר רגע על זה? מה זה? טוב, נו. מה את אומרת? מה היה המספר של אלי אוחנה? 11. יפה, העיקר פחד את זה. אופה. שאלה שנייה. צריכים להשלים את השיר, אוקיי? הנה היא עולה. הקבוצה הגזענית של המדינה. ו? יפה. ווישלים. לא! הופה, האליפות האחרונה של ביתר, את זוכרת מתי זה היה? נו, 2008. מי הייתה הסגנית שלה? מכבי נתניה. טוב! לא, זה 40, 40 של... הופה, תראה, אבל הוא ענה, תני לו. לא. עונה לפני זה, ביתר גם לקחה אליפות, נכון? כן. מי הייתה הסגנית שלה שם? מכבי חיפה. לא. מכבי נתניה גם. גם. זה היה מתקיל. עכשיו תנו לי חיקוי, יש לכם חיקוי של אבוקסיס? איפה נראה לך? תן חיקוי משהו עם כמה הרווחתם? 60. לא, 80. איך שוב? גם לספור את לא יודעת. אוהדת בטח. רגע, מה תעשי עם הכסף? אני אגיד לו לאכול ולשתות מה שהוא רוצה. לשדות את הקיוסט שלנו. תלחצי לו יד סוף משחק. גם למנחה. יאללה, ביי חבר'ה. אנחנו פה, חבר'ה, יש לנו הפתעה מיוחדת, אנחנו עם השולפים הביתרים. תספר לנו מי זה אח שלך? אביאל. איזה אביאל? סרגרי. יאללה, זה אח שלו באמת? יאללה.